שלום, קוראים לי זיוה שמרוני, אני מנהלת לקוחות בבנק לאומי. אבל אני קודם כל אימא. אימא לארבעה, שניים מתוכם, בני 17 ו-19. אני גם מתנדבת בסיירת הורים. בסיורים הלילים אני פוגשת בני נוער, צעירים, אני יושבת ומשוחחת איתם. על הרבה נושאים, בין היתר, גם על כסף ועל חשבון בנק. כשאני שואלת אם יש להם חשבון בנק, בדרך כלל הם וההורים שלהם תמיד יגידו, בשביל מה אני צריך עכשיו חשבון בנק? יש לי עוד הרבה שנים לנהל חשבון בנק. למה עכשיו? הסיבה אחת טובה, שלנהל חשבון בנק צריכים ללמוד. ועדיף ללמוד כשהטעויות הן קטנות ונסלחות. יש עוד סיבות. מחר יעלה טור שלי. בטור אנחנו נדבר על עוד סיבות ועל טיפים, על איך מנהלים חשבון. לכם הצעירים וגם להורים שלכם. והכל ממקום של דאגה של אימא. מחכה לכם.